במיסיסיפי קיים חוק האוסר לקלל בציבור בנוכחות שני אנשים או יותר. העונש על אי ציות לחוק הוא 30 יום בכלא. בצפון קרוליינה לא חוקי לשחק בינגו יותר מחמש שעות, ובטקסס לא חוקי לאתאיסט להתמודד לשלטון. חוקים נחקקים על מנת לשמור ולארגן על שלום הציבור ורווחתו, ולהסדיר את החיים בחברה. חוק הוא הוראה רשמית המחייבת את כלל התושבים, והניתנת לאכיפה. נכון ליולי 2017, ישנם בישראל 8,704,400 תושבים. לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הציבור בישראל מורכב מ-74.7% יהודים, 20.8% ערבים, 1.7% דרוזים, ו-4.4% אחרים. אפשר לראות שבישראל ישנו רוב מוחלט ללאום היהודי, ובהתאם, קיימים חוקים והסדרים רבים, המביאים לידי ביטוי את המאפיינים של המדינה. כמדינת היהודים. בואו נראה אותם. <מדינה> את החוקים המאפיינים את החיים היהודיים בארץ, ניתן לחלק לשתי קטגוריות. חוקים מדיניים וחוקים ציבוריים. בואו נתחיל מהחוקים המדיניים. חוק חינוך ממלכתי, זהו חוק המגדיר את היעדים של מערכת החינוך הממלכתי בישראל. בין היעדים השונים, כמו חינוך לאהבת כל אדם, נאמנות למדינה, ערכים דמוקרטיים ויצירתיות, נמנים גם אהבת העם והארץ, ולימוד מורשת. חוק נוסף הוא חוק רשות השידור, חוק הכולל את יעדיו של השידור הציבורי בישראל, ומונה ביניהם את חיזוק זהותה הציונית של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וחיזוק הקשר עם היהדות ועם המורשת היהודית וערכיה. חוק אחר הוא חוק יום הזיכרון השואב על הגבורה. החוק קובע את יום כ"ז בניסן כיום הזיכרון לשואה ולגבורה, ומבטא את הזיקה של מדינת ישראל להיסטוריה של העם היהודי. בנוסף קיים החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם. החוק קובע כללי ענישה ייחודיים על פשעי הנאצים למרות שנעשו לפני הקמת המדינה ומחוץ לגבולותיה. יש גם את חוק יסוד מקרקעי ישראל. החוק קובע כי אדמות המדינה אינן ניתנות למכירה. מטרת החוק הינה שמירה על אדמות קק"ל שנקנו במהלך השנים על ידי יהודים למען פיתוח ההתיישבות היהודית. בתחום המשפטי ישנם גם כן מספר חוקים. חוק יסודות המשפט הוא החוק המנחה את בתי המשפט לפסוק על פי עקרונות החירות, הצדק והיושר שבמורשת ישראל. במקרים בהם אין חקיקה ראשית או חקיקה שיפוטית אחרת המתייחסת למקרה. חוק בתי הדין הרבניים קובע שכל אזרחי ישראל מחויבים להתחתן ולהתגרש במסגרת בתי הדין של בני דתם. ונישואים בגירושים של יהודים בישראל ייערכו על פי דין תורה. חוק איסור גידול חזיר אוסר גידול של חזירים באזורים יהודיים ומוסלמים. החוק אינו אוסר על אכילת חזיר או גידול חיות לא קשורות אחרות. יש גם את חוק חג שאוסר לבעלי עסקים הצגת ומכירת חמץ ברשות הרבים באזורים יהודיים במהלך ימי חג הפסח. והחוק האחרון שאנחנו נציין הוא חוק שעות העבודה והמנוחה. הוא מגדיר את שעות העבודה וימי העבודה במשק. ליהודים נקבעה שבת כיום שבתון השבועי. ללא יהודים יום השבתון הינו ביום שישי, שבת או ראשון, לפי בחירתם. אלה היו החוקים המדיניים. בואו נסתכל על החוקים הציבוריים. בין החוקים הציבוריים אנחנו יכולים למצוא את חוק הדגל, הסמל וההמנון. זהו חוק שקובע את סמליה הרשמיים של מדינת ישראל, מרחב הצבת דגל במוסדות רשמיים, ואוסר על פגיעה בכבודם. סמלי המדינה הקבועים בחוק מבטאים את זהותה היהודית. דגל המדינה מורכב ממגן דוד שהוא סמל יהודי מסורתי ומפסי תכלת ולבן שהם צבעי הטלית היהודית. סמל המדינה הינו המנורה שעמדה בבית המקדש בירושלים ומשני צידיה ענפי זית. המנון המדינה, התקווה, מבטא את שאיפת העם היהודי לחזור לארצו ולחדש בה את חירותו המדינית. בנוסף לחוק הדגל, הסמל וההמנון, חשוב לציין את מעמד השפה העברית. העברית לא נקבעה בחוק בצורה מפורשת כשפה הרשמית של מדינת ישראל. בעקבות כך נותרה חקיקה מתקופת המנדט המקנה לעברית ולערבית מעמד של שפות רשמיות. החקיקה והפסיקה בישראל מקנות עדיפות לעברית כשפה רשמית כביטוי לאופייה היהודי של המדינה. חוק ציבורי נוסף הוא חוק השימוש בתאריך עברי. לוח השנה העברי הוא לוח השנה הרשמי של מדינת ישראל כביטוי לאופייה היהודי של המדינה. החגים היהודיים הנם ימי שבתון רשמיים במדינה והחוק מחייב שימוש בתאריך עברי בכל מסמך רשמי היוצא מטעם המדינה ומוסדותיה. ההסדר הציבורי האחרון אותו אנחנו נציין, הינו סטטוס קוו. הוא ההסדר להכרעה במחלוקות בסוגיות דת ומדינה, שיסודו מיוחס למכתב הצהרת כוונות מ-1947, שנשלח מהסוכנות היהודית למפלגת אגודת ישראל. מטרת ההסדר היא למנוע העמקת מחלוקת בין דתיים לחילונים, ולאפשר חיים שותפים במדינה שעתידה לקום. ההסדר עוסק בהסדרת ארבע סוגיות מרכזיות של דת ומדינה. שבת, כשרות, נישואין וגירושין, וחינוך. אז אנחנו רואים שיש מגוון מאוד גדול של חוקים להסדרת חיי החברה היהודית בארץ. אבל יהודים יש גם מחוץ לארץ, מה איתם? ההערכה היא שישנם כ-15 מיליון יהודים ברחבי העולם. כ-6.48 מיליון חיים בארץ ישראל, והשאר, שזה הרוב, חיים בארצות אחרות. מה היחס של המדינה אליהם? בואו ניתן דוגמה. יונתן פולארד הוא יהודי אזרח ארצות הברית. שעבד כאזרח באגף המודיעין של הצי האמריקאי, ונתפס כשהעביר מידע סודי לישראל. הוא נשפט והורשע ל-30 שנות מאסר ללא חנינה. פולארד הסביר כי הוא פעל כדי להגן על מדינת ישראל, מאחר שהשלטונות האמריקאים לא העבירו לה ידיעות ביטחוניות חשובות, בניגוד להסכם הביטחוני בין המדינות. ממשלות רבות בישראל שראו עצמן מחויבות ליהודי התפוצות, פעלו לשחרורו אך ללא הועיל. בנובמבר 2015, לאחר ריצוי של 30 שנות מאסר, פולארד שוחרר מ� ישראל כמדינת הלאום של כל העם היהודי מחויבת גם ליהודי התפוצות. המחויבות הזאת באה לידי ביטוי בכמה תחומים. התחום הראשון הוא חוק השבות וחוק האזרחות, המאפשרים לכל יהודי לעלות לישראל ולקבל בה אזרחות. בנוסף, מוסדות רשמיים של המדינה מטפלים בחיזוק זהותה היהודית של יהדות התפוצות ובלהייתה לישראל, כמו ההסתדרות הציונית העולמית והשר לענייני תפוצות ושר הקליטה. תחום נוסף הינו התגייסות המדינה לטובת היהודים המצויים במצוקה ברחבי העולם. והתחום האחרון הוא החוק הפלילי של מדינת ישראל, המאפשר ענישה של מי שפגע ביהודי על רקע יהדותו, גם אם עשה זאת מחוץ לשטחה של המדינה, וכלפי יהודי שאינו אזרח המדינה. אז המדינה תומכת ביהודים בכל העולם. מה עם הצד השני של המטבע? מה היחס של היהודים בעולם למדינת ישראל? יהודים רבים בתפוצות חשים מזדהות למדינת ישראל, על אף היותם אזרחים לכל דבר במדינותיהם. במקרים מסוימים הדבר גורם לדילמות של נאמנות כפולה, כמו במקרה של יונתן פולארד. ישנם יהודים בתפוצות המזדהים עם מדינת ישראל ותומכים בה ברמה פוליטית או כלכלית. תמיכה פוליטית באה לידי ביטוי על ידי ארגונים המשתתפים להשפיע על ממשלותיהם לתמוך בישראל בהקשרים שונים. גם התמיכה הכלכלית היא משמעותית. לאורך השנים יהדות התפוצות תומכת בפעילויות שונות בישראל בסכומים גדולים. אייפאק לדוגמה, שהיא הוועדה האמריקאית-ישראלית לעניינים ציבוריים, שהוקמה בשנות ה-50, פועלת למען האינטרסים של מדינת ישראל ושל הקהילה היהודית בארצות הברית, ונהנית מהשפעה רבה על הממשל האמריקאי. ומה עם הדור הצעיר? בהרבה קהילות הוא מזדהה עם ישראל פחות מדורות קודמים. על מנת לחזק את ההזדהות עם ישראל, מוקמים ארגונים ופרויקטים כמו פרויקט הגלית, המביא צעירים יהודים מרחבי העולם לישראל, ללא תשלום, ומחבר אותם לזהות ישראלית. מה זה זהות ישראלית? נראה בשיעור הבא. השיעור עברנו על מספר מושגים מרכזיים, עברנו על רשימה של חוקים המסדירים את חיי היום-יום במדינת היהודים. בנוסף, דיברנו על אחריות המדינה לתפוצות, ועל יחס התפוצות למדינה. אתם יכולים לראות כאן מספר שאלות לדוגמה על החומר של השיעור מתוך הבגרויות של השנים האחרונות. במסגרת החוק לעשיית דין בנאצים ועוזריהם, הועמד למשפט בשנת 1961 הפושע הנאצי אדולף אייכמן. האחד האחראים הראשיים בתוכנית הפתרון הסופי, אשר נידון למוות והוצא להורג בתלייה. על פי החוק, בישראל קיים עונש מוות עבור פשעים חמורים במיוחד, אולם מהוצאתו להורג של אייכמן לא נידון עוד אף פושע לעונש מוות בישראל. בתיאור של הסרטון, כאן למטה, אתם יכולים למצוא סיכום של כל ההגדרות המרכזיות שעברנו להם השיעור. אם יש לכם שאלות בנוגע לשיעור, או בקשות שגם לא קשורות לשיעור, בבקשה תרשמו לנו בתגובות מתחת לסרטון. אם השיעור עזר לכם ואתם רוצים לראות שיעורי וידאו נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו. ומי שרוצה חומר נוסף באזרחות וגם במקצועות אחרים, יכול להיכנס לאתר שלנו. תודה שצפיתם ושיהיה בהצלחה.